היום בשיר החוקרת לונג'ביטי, תכירו את גיא, תזונאי במכבי. היי גיא. היי. אתם מכירים כבר את הקונספט, אני אחקור את גיא על תזונה, בזמן שאנחנו פשוט נכין לנו שייק, טעים או לא, אני לא יודעת, אבל זה בטוח יהיה בריא. גיא, תספר לי מה המזון הכי מאריך חיים. אז היום אנחנו לא מדברים במזון אחד, אלא דפוס תזונה שנקרא דפוס תזונה ים תיכונית, מורכב מפירות, ירקות, חלבון מהחי ומהצומח, זיתים, אגוזים, דגנים מלאים. זה צריך להיות כמה שיותר קרוב לטבע, כדי להאריך חיים. חולה על החיים. מה אין סיכוי שתכניס לגוף? שתייה ממותקת אין מצב, ג'אנק פוד ובשר מעובד אין מצב שאני מכניס לגוף, זה מעלה התקף לב באיזה 50%, זה מטורף. למה בעצם זה כל כך נוראי? כי זה מזון שהוא מאוד מאוד רחוק מאיך שהוא בטבע. אז מה אתה אוכל בערב כשבא לך כזה להתפנן על הספה ולראות טלוויזיה? ברוקס מדבר אורז. איזה כיף! מה ההמלצה שלך למי שרוצה להתחיל רגע להקפיד על תזונה בריאה? היופי בלונג'ביטי זה שזה חייב להיות מותאם אישית. קודם כל, לקבוע תור לדיאטן במכבי. במקביל, יש לנו את מאמן התזונה מבוסס AI באפליקציית אפ-אפ שמייעץ ומלווה אותך בענייני התזונה, וזה כלי מדהים. אני אכתוב לו כל הזמן מה אני אוכלת, והוא כזה יגיד לי, היום תירגעי קצת, את חייבת להתאפס על עצמך. אני עכשיו הולכת לטחון את הפירות ולעשות לנו שייק מדהים. האמת, פעם ראשונה בחיים מכינה שייק. ימי!